אוהדי קבוצת ונציה מהליגה השנייה באיטליה יצאו מגדרם, כאשר הקבוצה ניצחה 5-0 את מודנה והבטיחה את ההישארות בליגה השנייה. אבל החגיגה האמיתית הייתה שייכת ליואל פיואן פאלו הפיני, שכבש רביעה במשחק, והחליט לחגוג לא רק עם הכדור שקיבל, אלא ללכת לדוכן הצמוד ולהזמין לעצמו כוס בירה, לא פחות. החלוץ בין ה-28 שהגיע מבייר לברקוזן באוגוסט האחרון, כבש העונה 17 שערים ורשם 6 בישולים ב-34 הופעות, ועם רביעה במשחק האחרון, בהחלט מגיע לו בירה. לחיים.